לא קראתי את המכתב הזה, לדעתי אף פעם. אני מיואש ואני רוצה למות. חלמתי שאנחנו נכנסים למיטה. אומר לך את האמת, אחר כך אני מצטער על כל אחד שהרגתי. העבודה הייתה להפיק מידע שמעניין גורמים שונים בצבא. התפקיד שלך הוא עכשיו להיות העין של האח הגדול. אנו מכינים צבא עברי חדש. הערבים נשים כלבים וכוחותינו נכנסים את לעמדותיהם. יוצאים אנו לפעולת נקמה. למה המכתבים האלה כל כך מסוכנים? הצבא שלנו הוא צבא של הגנה עצמית, ופה נחשפת אמת אחרת. קשה לי לתאר לכם איך השתננו בין לילה. הפכנו פשוט לרוצחים. לעקוב אחריהם, לוודא שאנחנו יודעים מה עובר בנפשם כדי לשלוט בזה. פעם ראשונה אני חושב שהגענו לעזה, שואל הצעירים, שחברים שלי מגיעים ומשתינים להם על הראש. אם היו אולי מקשיבים לאנשים כמונו במכתבים, שאמרו שהולכת להיות מלחמה, כי אי אפשר, המדיניות הזאת היא בלתי נסבלת, המודיעין הזה היה מרוויח משהו. אינפורמציה הייתה אצל הרמטכ"ל, אלופי הפיקוד הרלוונטיים. הבאנו לכם הכל. עכשיו תבחרו לעשות עם זה את הדבר הנכון.